עומר. שלום. את מנהלת רשת מכון אותיות, אתם מכינים ילדים לכיתה א'? אנחנו גם מכינים ילדים לכיתה א'. עכשיו יש לי שאלה, אותי לא הכינו, אמרו לי, נגמר גן חובה, הלכתי לכיתה א', שלום ומורה אסתר. מה אתם עושים? איך אתם מכינים? אוקיי, אנחנו מלמדים את הילדים את צלילי היצורים, התנועות, לפרק, להרכיב. לא, לדברי לי בעברית. צלילי היצורים, אני קצת התבלבלתי. אוקיי, כל המחקרים מראים שילדים שישחקו במשחקי צלילים יצליחו ברכישת קריאה בכל שיטה שהיא. אני פיתחתי את שיטת אותיות מדברות, שיטה שמיועדת לכלל הילדים, מאושרת על ידי משרד החינוך. זו שיטה שהילדים בעצם לומדים את כל היצורים, התנועות, את האותיות ואת הניקוד, אוקיי? הם לא יודעים את זה לפני היום, בעידן המחשבים, המון ילדים הם כבר פותרים לך תרגילים מתמטיים בחשבון. נכון, ילדים קולטים הרבה מאוד, אבל לא בצורה מובנית, לא בצורה מסודרת, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לזה שההורים אומרים, הילד שלי יודע לקרוא כשהוא נכנס לכיתה א', אבל הוא לא יודע את האותיות, והוא לא יודע את כל הניקוד. שילמד, בשביל זה הולך לכיתה א'. כן, אבל בכיתה א' יש 40 ילדים בכיתה. בכיתה א' המורה לא תמיד יודעת לאתר את הילד המתקשה, למרות שהוא מבריק ולמרות שהוא ילד נחמד ואינטליגנטי. לפעמים יש קשיים שאנחנו מסוגלים לאתר אותם בתוך הקבוצות הקטנות. שלום עדית שפרן גיטלמן, את אם שלושה. כמה מהם הלכו לקורס הכנה לכיתה א'? אף לא אחד, ילד אחד סיים כיתה א' בהצלחה ללא הקורס, ושני התחיל כיתה א' בעוד שנה גם ללא הקורס. למה לא הלכת לדבר כזה? קודם כל, מעבר לעובדה שאני לא חושבת שבאמת קיים צורך אמיתי בקורסי ההכנה. אגב, זה יקר, שכחתי לשאול אותך זהב, זה יקר? סדרי גודל, כמה זה עולה? יקר זה דבר שקשור לסדרי עדיפויות. אבל כמה זה עולה בערך? אצלנו במכון אותיות, הקורס עולה 280 שקל לחודש. כמה חודשים זה? יש קורס שהוא לאורך כל השנה, חוג הכנה לכיתה א', ויש סדנה מקוצרת יותר בקיץ. כן, שזה כמה חודשים? שזה חודשיים. חודשיים, שלושה, אוקיי, כן, שיחה עדית שקטעתי. אז כמו שהתחלתי, אני אומרת שאני חושבת שלא באמת קיים צורך כזה, מרבית ילדי גן חובה מסיימים את הגן כשהם עומדים בהצלחה במשימות שמצופות מהם לעמוד בהם בתחילת כיתה א'. מעבר לזה, אני חושבת שהסדנאות האלה יותר משהן תורמות להתעמרות בכיתה א', הן תורמות להעמקת איזשהו פער חברתי שהוא גם ככה קיים. ניצר מצב שמי שיש לו כסף הולך לסדנאות האלה, כמו שמה שאמרנו, הן לא זולות, ומי שאין לו, שהרבה פעמים יש איזשהו מתאם בין מי שאין לו למי שצריך דווקא את החיזוק הקטן הזה. סליחה שאני קוטעת אותך, אבל אנחנו, מכון אותיות מגיע גם למתנסים, מגיע גם לכל מיני עמותות, אנחנו עובדים בשיתופי פעולה ומגיעים לילדים חלשים מאוד שזקוקים לזה. אני גם לא חושבת שרק ילדים חלשים זקוקים לזה. אוקיי, עדית, מעניין אותי, הילדים שלך לא רצו את הכנה, הם לא קינו במי שהולך, הם לא הרגישו קצת שהם מאחור? הילדים שלי לא ידעו שקיימת אופציה כזאת להכנה. אוקיי, אולי צעירים מדי. לא קיימת כזאת אופציה להכנה. אני חייבת להגיד שבמהלך השנה, הילד שלי שסיים כיתה א', לא ראיתי שום פער בינו לבין ילדים אחרים שעברו את ההכנה. אני חושבת שההכנה שהוא קיבל, שהייתה בדמות חיזוק הביטחון העצמי, איזשהו מתן יכולות חברתיות, יכולת להסתגל לסיטואציות חברתיות חדשות, שהן למעשה אמורות לעשות במשך גן חובה, הביאו אותו למצב שהוא שרד בהצלחת כיתה א', הוא ומרבית חבריו. כן. אני רוצה להגיד, אף אישה לא תחשוב היום להיכנס ללידה ללא קורס הכנה ללידה. אף אחד לא ייכנס לפסיכומטרי היום ללא קורס הכנה לפסיכומטרי. בחברה המודרנית שלנו, במעברים, אנחנו לוקחים קורסים כדי לסגור את הפערים האלה. אבל זו בדיוק הנקודה, שברגע שהקורסים האלה התחילו להתגלגל ולהיות מין משהו מנדטורי, זה הפך להיות מין איזשהו הכרח שלא כל אחד יכול לעמוד בו. היוזמות של להגיע לתלמידים חלשים יותר ברוכות, אבל הם מיעוט בתוך כל ים הסדנאות והקואוצ'ינג וההכנות האלה. כן, השאלה אם ילד נכנס אחרי קורס כזה והוא יודע יותר, הוא מתחיל להשתעמם, הוא יושב בכיתה, את זה הוא כבר יודע, את זה הוא כבר למד, משעמם לו. ילד שמגיע לכיתה א' צריך להתמודד עם המון דברים מעבר לרכישת הקריאה והכתיבה. הוא עובר למבנה גדול, יש לו מורים מחליפים, הוא לא מכיר את זה, השירותים נמצאים בסוף המסדרון ולא במתחם של הגן כמו שהוא הכיר. יש לו הרבה מאוד עם מה להתמודד. אנחנו מקלים עליו, אנחנו מביאים לו את האפשרות להתמודד מול נושא הקריאה והכתיבה עוד לפני, וכשהוא מגיע לכיתה א', תפקיד המורה, התפקיד של המורה ללמד אותו קריאה וכתיבה ועיצורים. אנחנו לא מלמדים קריאה וכתיבה. והתפקיד של הגננת, אנחנו לא מלמדים את הקריאה. אתן שמעות את אות הסיום, אז לימדו אותי בקורס הכנה לטלוויזיה שאני חייב לסיים. בכל מקרה, בהצלחה בשנת הלימודים. בהצלחה לכל התלמידים. תודה רבה על השיח הקצר אבל המעניין הזה. חשפתם עולם שלא הכרתי, לפחות אני לא הכרתי. תודה רבה לכם כאן באולפן. תודה רבה לכם שהייתם איתנו במשדר המיוחד של פוליטיקה לקראת פתיחת שנת הלימודים, יום שני בשבוע הבא, 27 באוגוסט, שתהיה שנת לימודים מוצלחת. תודה, שלום, ערב טוב, להתראות.